מתחילים פרויקט חדש, אנחנו הולכים לשפץ את כל הבית, מבחוץ, מבפנים, הולך לצאת פגז. יש לנו פה את המטבח הישן, הכל הולך להיות פה חדש, ריצוף חדש, נגרות חדשה, מטבח חדש, נקודות חשמל חדשות, וכמובן גם אינסטלציה חדשה. לחלל הרטוב, אנחנו בעצם הולכים לפרק פה את הכל, לעבוד על כל התשתיות מחדש, חשמל, אינסטלציה, ניקוזים, איתומים כמו שצריך, אסלה, תלויה, ניאגרה סמויה, אינטר פוצר בדרך במקלחון החדש. העריכים שאנחנו הולכים להדביק פה זה בעצם 1.20 על 60 מטר. ארון חד פאזי, אנחנו הולכים להגדיל אותו לתלת פאזי, וכמובן לבנות לו את הלוח החדש. פעם, לפני 900 שנה, ככה היו מעבירים את החשמל לבית מלמעלה, מכניסים אותו בעמוד, וככה הוא היה נכנס לבית. מה שהולך להיות פה בעצם, זה את החשמל אנחנו הולכים לקבל הזנה מתחת לאדמה עד ללוח חשמל החדש שהולך להיבנות. תראה איזה פוטנציאל יש פה, בוא תראה, יש לנו פה בעצם את הקו מים הראשי של המים הקרים. המים הקרים האלה בעצם הולכים להיכנס לתוך הבית עם מחלק מים חדש, ולשלוח את הנקודות האלה לכל מקום, כולל ברז גינה, פינה למנגל. מה שאתם רואים פה זה בעצם המחלק מים הישן, הוא נכנס מלמעלה לבית. אנחנו הולכים בעצם לבנות פה מחלק מים חדש, הכנה לדוד שמש וכמובן שליחה לכל הנקודות מים בבית. מבחינת החזיתות של הבית אנחנו הולכים בעצם לקלף את הכל, לעשות פה את השליחת החדש והולך לצאת פה פגז.